אני יכול להגיד לכם שהמחויבות שלנו לשמר את הביטחון הציבורי. נכנסתי לאותו אזהרה.
אל תגידו שהיא...
איך אתם תחשבו על הדמות החדשה שלי? הלו! אני מגיע לאנשים בלירה. למה עשיתי את זה? כי אנחנו במשך ימים חיכינו לאיזושהי פיסת מידע. ואחרי 3 ימים, טוב, לא בא לי את המשחק הזה, רק רציתי להראות לכם. 2 אחים בבאר שבע, שהגיעו יום למחרת לאזור שהיה מוגדר כשטח צבאי סגור, עדיין תחת אש, והתחילו לחפש ולאסוף ציוד. הם אספו גם את הארנק של נועה אחותי, הם אספו טלפונים, הם אספו מצלמות על הקרן, מצלמות על החיים, הסרטים הגיעו, התחילו מחדש, ופתחו יש לנו לא סרטון של המיגונית של נועה. לא. נכון, זה סרטון של מיגונית. ברגע שהגענו אליהם, ניסנו להם לזה, כמובן יצרו איתנו קשר, פנו אלינו, וזה בעצם היה האזרח הראשון שסיפר לנו, יכול היה להגיד לנו איפה הוא מצא את הארנק שלה, ואיזו מיגונית היא הייתה, כי היו 2 מיגוניות. ופשוט התחלנו לאסוף מידע ועוד פאזל, עוד חלק בפאזל, ככה כדי לסגור את הסיפור. והיום אני רואה את אמא שלי, אני רואה אותנו, כל חלק, כל פריט של נועה מהרכב, או כל מיני אנשים טובים שמצאו ולקחו, בשבילנו זה עולם ומלואו, בשביל כל משפחה, ויש כל כך הרבה. ולכן הדברים האלה הם כל כך חשובים. זו בדיוק הסיבה שאני באתי לכאן בכלל, כי החפצים האלה לא הגיעו ליעד שלהם, המון חילקנו, ואני מתעקש גם עכשיו. אם אמרת שטח צבאי, מסביבנו עשו, זה לא משמעותי, ירו עוד מה. אפילו בלילה חיפשתי מן ארבע כזה אישי, בלילה לבד, על 4 חיפשתי, רציתי למצוא אולי עוד ניצול מתחת לצמחייה שמה, אבל מה שהגעתי לרכב של המחבל והוצאתי ממנו ציוד, ואתה אומר, אני הרגשתי לכל פריט כמו אחד שזה יציל... אמא, הנה אבא שלי במציאות, את יודעת למה? תסתכלי, אני מחשב. לחפש במקום שם, אולי בגדים, אולי משהו אחר. היא ביקשה שאני אבקש. אני אדונתי, יש המון כאלה. ואני חייבת רק להגיד, אמנון, יש כל כך הרבה מכוניות בשטח, הן עכשיו נאספות בחניונים כדי שאותן המשפחות יגיעו. המשפחות לא יודעות איך להגיע לכלי הרכב האלה, כי המדינה והגופים עדיין לא מסבירים. אז אני רק אנצל במשפט אחד, בשביל להגיע לרכב שלכם, לרכב של בני המשפחות, לרכב של אותם הילדים והילדות שכבר אינם, צריך קודם כל להגיש בקשה במס הכנסה, מס רכוש, ותלונה מקוונת, ותלונה מקוונת נוספת במשטרה. הם עושים את המאץ' ורק בוא נכתוב לו, בא לי לנסוע באופניים. להגיע לחניונים האלה ולחפש את כל הפריטים ברכב. הייתי בחניונים, יש כל כך הרבה פריטים, וזה, שוב אני אחזור, בשביל משפחות זה עולם ומלואו. אז המשפחות צריכות לדעת בשביל לעשות את זה ולקבל את הפריטים הללו, זה אומנם בירוקרטיה מעצבנת, אבל שווה לעשות אותה כדי כשהייתי לקבל את אצלך זה. בשבעה, אמרתי שאת נורא רוצה לנסוע למיגונית שבה אחותך נרצחה. נסעת? עדיין לא נסעתי, הייתי בשיבוצים, הייתי במרחק של 500 מטרים מהמיגונית, אנחנו מיערנו לצילומים ופשוט פנינו ימינה ולא נכנסנו להציר הזה. אתה רואה אותי, אני מדברת, אני חזקה, אני כמובן נשברת ברגעים, כי כולנו בני אדם. כולנו נשברים. אבל הרגע הזה הוא רגע שקצת... יש לי אדם להגיד לי זה. רגע שאני חייבת אותו, גם אימא מאוד מאוד רוצה, שיש להציג
מעבר לזה אני ממש מבקש מילה 433, נתנו להם המון ציוד. אני מבין שהם עמוסים שיאפשרו לי לקחת את הציוד למשפחות. גיטרה שחשובה שם למישהו, ועוד המון. אני מבקש מהם, תנו לי את האפשרות לקחת את הציוד, אחד, כל יום אני אסע ואיתם משפחה אחרת. דני, אתה יודע, אני רואה את המדהים של האזרחים, אתה יודע, כולם מהקריות, מתווך דירות. נכון. לקח את תמונתה, לעומת חוסר התפקוד של הממשלה. קודם כל, טוב שהבאנו עם כזה. אם היה חוסר תפקוד של הממשלה, ולא היה עם כזה, נהדר, נפלא, שברגעים קשים נחלץ על מנת לעזור לאחרים, מצבנו היה פי כמה וכמה הרבה יותר גרוע. נכון. הצטרכו, כמו שנאמר כבר קודם לכן, אחד הנושאים העיקריים שהתבדקו זה חוסר התפקוד המוחלט של הממשלה. אנחנו מתייחסים כאילו לאירוע נגמר, אנחנו לא עוסקים בדבר קודם, אני לא אצטרכו, צריכים עכשיו. לא, נותנים למלחמה. איפה? הזירה האזרחית, שאול עכשיו התגייסו שרים מכחול לבן, רק יש לי משפט אחד. עם כל התקלות של הממשלה הנוכחית, אין מה להפסיק בכלל על הקריסה של משרדי הממשלה. אבל סליחה, נכנסו שרים מכחול לבן לממשלת חירום, תפקידם לא רק להיות בקבינט להזיז את הג'ויסטיק, תפקידם גם להיכנס לתוך הדבר הזה, לטפל באמון. אנחנו כולנו שותפים להערכה הזאת, שהיה כאן כישלון. אני מכיר אתכם, יש ספק אם הממשלה הזאת יכולה להוביל אותנו בכלל נועם ודני, אני רוצה לעבור לנועם גולדברג, שם אני רואה כעס וצעקות ועימותים שם, ברקו הגיע שם. החטופים תמורת המחבלים שפה, ואז תעשה מה שאתה רוצה. כן, אתה שומע את הקולות. תגיד רגע, אבל אני אשמח לשמוע אותך. אמנון באולפן בשידור חי, אמנון, לקחת את המיקרופון שלהם, ראיתי שהם נורא התעצבנו, למה? שהם לא רוצים לשמוע את השם נתניהו, וזה זכותם, אני מכבד אותם, זכותם לא לשמוע את השם של נתניהו. אני אומר, נתניהו ראש המדינה, הוא ראש הממשלה, הוא אחראי למחר הזה, הוא גם צריך להביא אותם הביתה, הוא צריך להביא אותם הביתה. זה לא קטע פוליטי, יש פה ראש ממשלה, הוא צריך לקבל החלטה, ההחלטה צריכה להיות קודם כל, אני לא שומע את זה ממנו, קודם כל חטופים, אחרי זה הכל, שכל אחד יחשוב וגם הוא, שהילד שלו שם. אבל הילדים של ההורים האלה נמצאים שם, והם אומרים לעשות הכל כדי להחזיר, והם לא רוצים מחאה פוליטית, הם אומרים לא להזכיר את נתניהו. אין פה פוליטיקה, אין פה שום פוליטיקה, יש פה ילדים והורים ואימהות וסבים וסבתות, אין פה שום פוליטיקה, יש פה רק עיקרון אחד, אי אפשר גם לכבוש את אסד וגם שהילדים האלה יחזרו בשלום, זה לא הולך, צריך להחליט, ואני מצפה מראש ממשלה שיחליט, שיצא מהבונקר ויחליט, זה הכל, אי אפשר להמשיך לחיות ככה, אי אפשר, את מסכימה איתי? את יכולה לחיות ככה? יותר לא אוהב. תודה רבה. אנחנו נמשיך עכשיו, אמנון, לכיוון, רק זהירות, אנחנו נמשיך עכשיו לכיוון כל החבר'ה שכאן, שנמצאים פה מאחוריי, חבר'ה מכפר עזה, הם הביאו מגפונים, הם הביאו שלטים, הם הביאו הרבה מאוד אנשים, צמידים, והם צועקים כאן במגפון, אנחנו רואים פה מין חסימונים של הכביש, ואנחנו רואים את הקולות מכאן. כל התמונות כאן זה בעצם חברים שלהם, אחים שלהם, בני משפחה, שוחחנו קודם כמה מהם. הם צועקים, תחזירו את החטופים, עברנו כבר מספיק, תחזירו את המשפחה הזו ואת המשפחה הזו, זה חברים שלהם, כן, מדובר בפני משפחה, משפחות, כפי שאתה רואה, חברים, הרבה מאוד כאן משכונת הצעירים, שגם עליה שמענו הרבה, שכונת הצעירים שאיתה הרבה מאוד חלקות, חלקם, כמה זה טרגי שהם צריכים להפגין בכזה כאב אחרי כל מה שהם עברו, באמת האנשים האלה עברו גיהנום, ודאי עוברים גיהנום בשלושת השבועות האלה. ראינו התייחסות כמעט מינימלית של נתניהו בהצהרה שלו אתמול ובכלל על כל סוגיית החטופים. ראיתי השבוע את חמודי חרדלות שהיא הדודה של שני תקופה בעזה. מדברים על סוגיית החטופים, זה לא סוגיה אלה משפחות, לבני אדם, אלה בגיל 18, למה לא מתקדם המספר? תודה רבה, נועם. קראתי הבוקר בידיעות אחרונות, זה בן פרק, ואדם אמר, או חטופים
או מבצע קרקעי. צריך לקבל החלטה. זה לא הולך ביחד. אתה מסכים, דני? אני מסכים במידה מסוימת. זאת אומרת, אפשר כן להמשיך במלחמה, בהפצצות חיל אוויר, בפעולות מוגדרות מאוד ולא גדולות, קרקעית, ועדיין לנהל משא ומתן או לחפש את החטופים. אסור לעצור לא את זה ולא את זה. זה מקביל. זה מה? אני חושב שבסוף אנחנו צריכים להבין, לא היינו באירוע כזה של חטופים מעולם. לא היינו, מעולם. באירוע צבאי היינו. ועכשיו... אבל השאלה היא, דן, האם עכשיו כל המאמץ צריך להיות לשחרר את אותם 224 חטופים שיש שם? זה לא, אתה יודע, זה מסה מסיבית. חד משמעית. זה בראש העדיפויות. חד משמעית כן, ואני חושב שזה לא בהכרח סותר את המהלך הצבאי. יכול מאוד להיות שהם אפילו מדברים אחד עם השני. את זה צריך להשאיר לצבא, לדרג המדיני, ואני חושב שבגלל לדבר על זה טיפה. אני רוצה, ואין כל הכבוד לדעות שלנו, גם לדעות של אחרים, אני לא בטוח שיש תשובה לדבר הזה. אני שומע שתי גרסאות. אחד באמת שאומרת בואו נמצא הרבה זמן, אבל אז הקטרים יכולים וחמאס יכולים לשחק בנו. וכאלה שאומרים שדווקא אחרי שנשיג איזשהו הישג שיחזרו, גם לפי צריך להגיד את זה. אנחנו ממשיכים לקבל דיווחים על התנכלות לישראלים וליהודים בעקבות המלחמה. אמא, בגלל שאבא שלי עבד עליי בסוף, אז מישהי אחרת לקחה אותי. שקוראים במקביל ביממה אחת בארצות הברית, שימו לאירוע הזה שקורה בלוס אנג'לס, אירוע מטריד מאוד של משפחה ישראלית, 2 הורים, 4 ילדים, שגרים בשכונה שקטה בלוס אנג'לס, ואז האמא לפנות בוקר שומעת שיש להם בעצם פורץ בחצר, ופורץ את הדלת של החדר השינה שלהם מהחצר, היציאה מחדר השינה לחצר, פורץ מתוך הדירה ומתחיל לצעוק עליהם שהם יהודים, שצריך להרוג את היהודים, שצריך לשחרר את פלסטין ולהרוג את היהודים, ואומר להם אני אהרוג אתכם. הבעל מנסה להתמודד איתו, היא בינתיים רצה להזיק משטרה ולראות מה קורה עם הילדים בסיטואציה הזאת. לוקח למשטרה 7 דקות להגיע, 7 דקות של צעקות קשות. אגב, על האיש נמצא סכין, הוא גם היה בליל, הוא ידע שמדובר בבית של יהודים, כך אומרת אותה א' שמשוחחת איתי. חכו. אחר, אם תרצה, ההפגנות בניו יורק, הפרו-פלסטיניות, ושים לב לתמונות הללו שמגיעות מקופר יוניון בארצות הברית, בניו יורק, במנהטן, כשסטודנטים יהודים נאלצים להתבצר בתוך ספרייה של הפגנה פרו-פלסטינית, אנחנו רואים את זה ביחד על המסך. המאבטחים, כמו שאתה רואה, פשוט מאפשרים לפרו-פלסטינים, למרות שאסור להם לעבור שם, מנסים למתוח את גבורות האבטחה. הם בכל זאת מתפרצים, עוברים דלת אחר דלת, עולים למעלה, מנסים לפרוץ לתוך הספרייה, דופקים על הדלתות, אפשר ממש לשמוע את זה, דופקים על החלונות, והסטודנטים היהודים מתפצרים שם, לבסוף מפנים אותם, משטרת ניו יורק פשוט מפנה אותם ואומרת אף אחד לא נפגע. אבל אני יכולה להגיד לך, דיברתי עם סטודנטים שהיו שם, זה היה מלחיץ, זה היה מפחיד, ואנחנו רואים כאן אירועים מתגלגלים, אחר אירועים מתגלגלים, ועוד שלטים אנטישמיים בהפגנות נגד ישראל, הפגנות פרו-פלסטיניות, אבל הן הפגנות אנטישמיות, צריך להגיד את האמת. כל האירועים האלה מתכנסים פשוט ליממה לא פחות. תודה לריה. כן, אתה רואה מה כתוב לנו פה על הסטרייפ, 400%, זה נתון עכשיו, מהליגה נגד 400%, בארצות הברית שצריכות נגד יהודים. אנחנו רואים עכשיו את הקצה, הסטודנטים שהתבצעו, אותה משפחה ב-LA, ובואו נזכיר גם את אותה נשיאת בית כנסת. אבל נסיבתית קצת קשה לנתק את זה, וזה אלה אירועי קצה של כל ההפגנות הגדולות. כל הדברים אנחנו רואים גם באוניברסיטאות עצמם, במוסדות האקדמיים שלא מתנערים, אפילו היה איזשהו מוסד אקדמי שאפילו הביא לסטודנטים שלו נקודות זכות אם הם השתתפו בעצרות כאלה, איזשהו סטודנטים לגזע או משהו כזה, סטודנטים לאירועים. ואם אתה מסתכל על התקשורת, נכון, אם אתה מסתכל על התקשורת, גם בנט, עכשיו מתעסקים, תיכנס ל-CNN, לנסיעה נמנפור או משהו כזה, אתה תראה שרוב העיסוק יהיה בעזה, בהפצצות בעזה, במספר הרוגים, אגב, מאמצים באופן מלא את המספרים של משרד החוץ, משרד הבריאות הפלסטיני, כאילו מדובר באיזשהו זה נורא אדומה מהבהבת. ואגב, גם מדינת ישראל לא נמצאת. ולמדינת ישראל, דרך אגב, זה נורא נכון. יש לנו אחריות על הקהילות האלה. אין להם כיתות כוננות, הם חיים בתוך קהילות מעורבות,
יש לנו פה אחריות שלא נגיד שלא חשבנו אמרתם. טוב, חברים, יש לנו אחריות, אבל הם לא כל כך רוצים לקבל את ההצעה הזאת, אני יודע, אני בדקתי את זה מספר פעמים, הדבר הזה עולה כסף רב, והם צריכים קודם כל לרכז את הכסף הזה. אני חושב שזה עשוי ללכת אנחנו סיימנו את המשדר, תודה רבה לכולכם. מיד אחרינו יהיה כאן עומר ירדני. אנחנו מעבירים את השידור דרך רוני שטוטינסקי שנמצא באשקלון. שלום רוני. שוב שלום רוני. 50 מיליון דולר. שלום שוב מאשקלון. עדיין שקט פה, שקט פה, מאז אתמול בערב, בשעה 7:30 בערב, לא היו פה אזעקות יותר בגזרה הזאת, אבל ביישובי העוטף הירי חודש, היה ממש לפני 10 דקות עצמר באזור נירים, ולא דווח על נפגעים וגם לא דווח על נזק, וזה מצטרף לירי המתחדש גם לכיוון סדרות, משהו כמו לפני כשעה בערך מטח לעבר סדרות, גם שם לא דווח על נפילות, לא על נפגעים ולא על נזק כלשהו. אז אנחנו נעשה קצת סדר במה שלנו כאן באשקלון, ומהמטח הרציני האחרון שהיה לכיוון אשדוד, זה היה בסביבות השעה 10 בלילה. מאז השקט כאן נשמר. אנחנו זוכרים גם את אותו מטח שהיה חצי שעה קודם, בשעה 9:30 בערב, אותו מטח שפגע פגיעה ישירה בראשון לציון. למרבה המזל היה שם רק 2 נפגעים קל. מרב הפיצוצים שאנחנו שומעים כאן מאזור אשקלון דווקא מגיע מכיוון עזה, תקיפות מסיביות של חיל האוויר מאתמול בלילה, ככל הנראה קשור גם לאותו תמרון קרקעי שהיה לקראת הערב שם, תקיפות מסיביות שנשמעו היטב לאורך כל יישובי העוטף וגם כאן באשקלון. אותה תקיפה מסיבית נמשכה לפחות עד השעה 2 בלילה. אז כאן בגזרת אשקלון אנחנו שומעים מהתושבים הרבה מאוד דריכות לקראת אולי תקיפות בהמשך. בכל זאת מדובר באנשים שסבלו הרבה. העיר אשקלון היא העיר המטווחת ביותר מתחילת המלחמה הזאת. בשלושה ימים האחרונים יש קצת איזושהי אווירה של אולי טיפה יותר נינוחות. בכל זאת רק 4 אזעקות נשמעו כאן באשקלון אתמול, אבל לא מעבר. אבל אותו ביטוי כל כך בלתי נסבל כאן על תושבי אשקלון שנקרא שקט בטוח. התושבים כאן רוצים שקט לכל הזמן, והם מוכנים לפגור ולפגור שצריך במלחמה הזאת, הספציפית הזאת, כדי שיהיה לנו כאן שקט ביישובי עוטף עזה, ביישובי הדרום, ולא יצטרכו לפגור יותר מאותם מטחי רקטות ואותם סבבים בלתי נגמרים שיש לנו כאן עם רצועת עזה. אמרו, צריך לקטוש את החמאס, צריך שארגוני הטרור האלה בעזה לא יעמדו כאן יותר ולא יאיימו על תושבי הדרום. אז כאן באשקלון עדיין שקט, עדיין אנחנו אומרים כמו שאנחנו מכירים את העיר הזאת, ואנחנו יכולים להעביר אליך את השידור. עומר ירדני באולפן בן ואילן. רוני, תודה רבה לך. שלום לכם. מיד אצלנו כל העדכונים והדיווחים מהמלחמה. נהיה גם עם הצהרת השר גנץ, חבר קבינט המלחמה המצומצם. הוא צפוי להתייחס בעוד כמה דקות גם למטרות המלחמה וגם לניסיונות לשחרר חטופות וחטופים. נדבר על הפשיטה המשמעותית ביותר בעומק רצועת עזה בלילה. מיד ננסה להסביר מה הייתה המטרה שלה. וגם הסיפורים שלנו גם היום הזה. בראשון המלחמה נפל אביחי רובין, זכרו לברכה. בני משפחתו החליטו לתרום את איבריו והצילו 5 בני אדם. מיד מפגש ראשון מול המצלמות שלנו בין בני משפחת רובין לאחד האנשים שחייו פשוט ניצלו. נהיה גם עם מפת הפיצויים המלאה. נתן קרוטרוף פרשננו יעשה סדר במתווים שמונחים על השולחן, מה מגיע לכל אחד ואחת מכם, גם אם אתם שכירים, עצמאים או בכלל בעלי עסק. וגם אתם שואלים ואנחנו עונים בעולמות החינוך. מה קורה במוסדות החינוך שהרבה מאוד בעיות ושאלות נותרו ללא תשובות ופתרונות? בצל המלחמה כאן, הנה השלכות מדאיגות, אדם פרץ לבית משפחה ישראלית בארצות הברית, צעק פרי פלסטיין ואיים לרצוח אותם. התקשרתי למשטרה במשך 7 דקות, אני מתחננת על החיים שלי. לראות להם, התחננתי לכם, אני גרה משהו פה 4 ילדים קטנים בתוך החדר.
גם בגיל 79, יזהר גינתון לא חשב פעמיים לפני ששוב עלה על מדים והתגייס למלחמה. מאז ששת הימים הוא לא פספס אף מלחמה. ואביב גפן הגיע להופיע בבסיס של חיל האוויר, אחת החיילות שם לא הצליחה להתאפק ועדה לשיר איתה. נתי תספר לנו על הרגע הזה. מיקי גבריאלובי איתנו עוד מעט כדי לעזור לנו להתמודד קצת עם מוזיקה, עם כל הטירוף הזה שמלווה אותנו 3 שבועות. את המשדר הזה ילוו כרגיל הכתבים שלנו בכל המוקדים, גם כאן באולפן, הכתבים שלנו, אור הלר, גם רות וסרמן לנדה, יוסף ישראל ונחמן שי, שלום לכולכם. עוד מעט יהיה כאן גם דובר משרד החוץ, ואנחנו כמובן ממתינים להצהרה של השר גנץ, חבר הקבינט המצומצם, שצפוי להתייחס לכל הסוגיות של השולחן. מתחילים הדברים של דובר צה"ל לפני שעה קלה. נמסרה הודעה למשפחותיהם של 309 חללי צה"ל ו-224 חטופים. אני חוזר, 224 חטופים. המספר הזה לצערי מתעדכן ומשתנה בהתאם למידע המודיעיני שעומד לרשותנו. המאמץ להשבת החטופים הוא מאמץ בעדיפות עליונה שעומד לנגד עינינו בכל דרך. אור, זו כמובן אחת הסוגיות המרכזיות. אנחנו רואים את הגרי למעשה מעלה את המספר הרשמי של החטופים. 222, וגם אחרי שחזרו 4 חטופות, המספר רק עולה. 224. זה נובע מעוד מאמצים מודיעיניים וגם ממאמצים מבצעיים. בשטח. בדיוק. איסוף של, גופות עדיין מקו המגע, עדיין מהגדר, ואז השלכה על תמונת המצב שלנו מבחינת חטופים מול נרצחים. ועדיין יש מספר גדול מאוד, מעל ל100 אנשים שהם מוגדרים נהדרים, שלא יודעים לומר בוודאות אם הם נרצחו או נחטפו. גם ביום ה-20 יש יותר בין 100 ל-200 נהדרים שלא יודעים את גורלם, וגם ברשימה הזו של ה-224 חטופים יש חטופים בוודאויות שונות. אתה שומע את זה גם מהמשפחות שבאות לאולפנים. יש משפחות שב-100% אומרים להם יקירכם, יקירתכם בעזה. יש כאלה שאומרים להם אנחנו מעריכים בוודאות נמוכה, בוודאות גבוהה, שהם ברצועת עזה. התמונה עדיין לא שלמה. אני רוצה להראות לכם את הכניסה הקרקעית המסוימת שהייתה הלילה. יש לנו את זה? עוד רגע יהיה לנו את זה. תכף יהיה לנו את זה, אבל תכף נדבר גם על הכניסה הקרקעית וגם על הניסיונות של חמאס למנוע נדידה דרומה של התושבים בעזה, אבל תן לנו אולי רגע תמונת מצב מה קורה עכשיו בשטח. אנחנו ביום ה-20 של המלחמה, מחר 3 שבועות מאז השבת השחורה, ועדיין אנחנו בהתחלה של ההתחלה, ואני חוזר על זה כמו קאטו הזקן, כי אני חושב שאנחנו חייבים לקיים ציפיות עם הציבור. אנחנו לא בסבב של יום, יומיים, 5, שבוע, שבועיים. אנחנו במלחמה שבה ישראל מנסה לשנות את המציאות הביטחונית ברצועת עזה בעקבות המכה הכל כך קשה שספגנו. הצבא גם הבוקר הזה אומר נחוש מאוד שהכניסה הקרקעית תבוא עם המטרה היא מיטוט שלטון החמאס, אבל, וזה גם חשוב מאוד לומר לציבור אני חושב, התחושה היא שאין איזושהי בהילות לרוץ פנימה לקפוץ ראש לתוך עזה. אתה שומע את העצות של האמריקאים מהלקחים שלהם בקרבות בפלוג'ה ובמוסול. אתה שומע כמובן את המצב המבצעי שהחמאס מחכה במנהרות, ועם כל יום שעובר אנחנו רוצים שיגמר להם האוויר, שיגמר להם במנהרות, במחבלים של החמאס, שיגמר להם המים, שיצאו החוצה, ואז נוכל לתקוף אותם, כמובן קודם כל מהאוויר או באש מנגד, אש מהקרקע, וכמובן זה ישפיע על הכניסה הקרקעית, אבל בסופו של דבר צה"ל נשמע מאוד נחוש שהכניסה הקרקעית קרוב תקרה, ואתה יודע, אנחנו פוגשים את החיילים, ואתמול פגשנו חבר'ה מיאלו, מיחידת ההנדסה שהם תמיד ככה בראש הכוחות, ורוקים ברגליים, ורוצים כבר להיכנס, אבל שוב, ההבנה היא שכל יום שעובר הוא לאו דווקא יום לרעתנו, בדיוק. הוא לא לאו דווקא יום לרעתנו. הצד השני לא מצליח לנפגעים מהרקטות באופן משמעותי. היה לנו מזל גם אתמול בראשון אני אומר, בהמשך ישיר למה שאומר, אני חושב שמסתכלים על תמונת המצב הבינלאומית, ברור שאנחנו לא הולכים בטווח הזמן המיידי לתיקון, כי הרי אנחנו בשיח מול הקטרים,
זה בין השורות ראש המל"ל שלנו אתמול. והמשוואה היא כל עוד לשיח עם הקטרים, כל עוד מנסים למצות בבקשת האמריקני ובבקשת גורמים נוספים, לא יהיה תימון קרקעי, זאת אומרת, ישראל תבחר בין הניסיון למצות את הסיפור מול השבויים ובין התימון הקרקעי. זה לא יקרה במקביל, אין סיכוי. ברור, אבל זה לא משהו שישראל תחכה לו עד אינסוף. לא, אבל זה שנוזים עוד כמה ימים. ברגע שלפי התימון הקרקעי נגמר הסיפור של הקטרים. וייקח כמה ימים של ניסיון לתת הזדמנות לאפיק הקטרי לספק חטופים. זה מישהו שאולי יש לו תשובות בעניין הזה. ליאור חיה, דובר משרד החוץ, שלום, תודה שהגעת לאולפן שלנו, בטח בימים שבהם אתה מאוד מאוד עסוק. ישראל מעורבת באיזה שהם ניסיונות לחלץ או לשחרר חטופות וחטופים? אני לא רוצה להיכנס לנושא של הפרטים של מה שנעשה מאחורי הקלעים וצריך לעשות מאחורי הקלעים. אני רוצה לדבר על הנושא של התמיכה הבינלאומית. בנושא החטופים, אני רואה שיש הרבה מאוד מדינות שמדברות על זה, מעלות את זה לסדר היום, קמפיינים בכל העולם. אני חושב שדעת הקהל העולמית עומדת מאחורי הדרישה של מדינת ישראל לשחרר את החטופים. יש הרבה מאוד לחץ בינלאומי בכל מיני אפיקים. אבל יורם, מה המדיניות של ישראל למשל מול קטר? כי מצד אחד אנחנו יודעים שקטר היא זו שנמנע את חמאס, בכירי חמאס נמצאים בשטחה. היא לא בהכרח, ואני אומר את זה בציניות כמובן, היא לא בצד שלה בשום צורה. ועדיין אנחנו רואים למשל את ראש המל"ל משחרר פרגון אתמול בציוץ בטוויטר, ראש המל"ל צחי הנגבי שמודה להם על כך שהיא מסתמנת כצעד משמעותי בתוך הסיפור הזה. אני יכול לצטט ממה שאמר שר החוץ אלי כהן די נאום במועצת הביטחון. לקטר יש יכולת להביא לשחרור החטופים. קטר ממגנת את החמאס, מארחת את הראשים של החמאס. אצלה יש לקטר יכולת להפעיל לחץ על החמאס, שכנראה למדינות אחרות אין, להביא לשחרור של כל החטופים. אנחנו צריכים להתנהל בצורה חכמה עם הנושא הזה, כדי שהיעד שלנו, של כל החטופים שנמצאים בידי ארגוני הטרור, ישוחררו. למרות שראינו גם מעורבות מצרים בשחרור של מהחטופות באופן רשמי, אז גם למצרים יש קלף בתוך הסיפור הזה. יש הרבה מאוד שחקנים. אתם שאלתם על קטר, אני חושב שקטר, כמו שאמרתי, היא שחקן שיש לו יכולת מרכזית לעשות את זה. אנחנו יודעים שיש מעורבות שלהם בקשר שלהם עם החמאס. היעד שלנו הוא להביא לשחרור החטופים במהירות האפשרית, ואני חושב שבסופו של דבר היעד הזה יכול להגיע לידי ביצוע אם אנחנו נדע לנצל את הלחץ הבינלאומי, את התמיכה שישראל מקבלת, את העובדה שמעבר למעל 28 ביקורים של ראשי מדינות ושרי חוץ היו פה בשלושה שבועות האחרונים, כדי להביא לכך שהלחץ הזה יתבשל לכך שכל החטופים שחררו. ליאור, לישראל יש עדיין לגיטימציה מלאה, כי ראינו בתחילת האירועים, בטח אחרי מתקפה רצחנית של חמאס, תמיכה מאוד מאוד רחבה, אבל ראינו למשל את מקרון קצת מסתיים, שהוא אומר אולי עדיף שישראל תימנע מפעולה קרקעית. האם הלגיטימציה של ישראל נשחקת בזמן שאנחנו ממתינים לתמרון קרקעי? אני לא חושב. היום אנחנו נמצאים בלגיטימציה בינלאומית רחבה מאוד. מעל 101 מדינות בעולם תמכו בישראל בשלושה שבועות האחרונים. באום, אתמול, אני מגיע לזה, אתמול היה אירוע היסטורי באום. הייתה החלטה אמריקאית בעד ישראל במועצת הביטחון. 10 מדינות הצביעו בעדה. ההחלטה הזאת נפלה בגלל וטו רוסי וסיני. זה בדרך כלל אנחנו בצד השני של ההחלטות האלה. אני לא זוכר מקרה כזה שמועצת הביטחון, מדינות שבדרך כלל לא נמצאות בצד שלנו, תומכות בהחלטה. לא הגיע הזמן אבל להוריד הכפפות מול רוסיה. אנחנו מתבזים כבר מתחילת המלחמה באוקראינה, אבל בצד של רוסיה היא בצד של חמאס מלא. לכל הפחות ישראל צריכה לדחות, הרי רוסיה תעשו וטו, זה לא עוד מדינה. אנחנו חייבים אני אענה בצורה מאוד דיפלומטית. דיפלומטיה לוקחת הרבה מאוד שיקולים, ואגו זה לא אחד מהם. אנחנו לוקחים הרבה מאוד שיקולים היום. הנושא של רוסיה, כמו שאנחנו בוודאי יודעים, רלוונטי לזירה הצפונית שלנו. הנושא של רוסיה רלוונטי למניעה של העברת נשק מאיראן לחיזבאללה בסוריה. אם אנחנו נשחק רק בשליפות, אני לא בטוח שזה יקדם את האינטרסים הביטחוניים והלאומיים של מדינת ישראל, שזה מה שהיעד של משרד החוץ. ואני חושב שהיום אנחנו נמצאים במצב שישראל זוכה ללגיטימציה מאוד רחבה
לחיסול החמאס בעזה. זה דברים. רגע נקודה ליאור, כי אני רוצה שתישאר איתנו אם זה בסדר מבחינתך. רגע שנייה נחמן, אנחנו תכף נצלול קצת יותר לעומק, רק עדכון שלך. בהמשך לדברים של ליאור, אני מזכיר שמספרים בתקשורת הערבית שאתמול בצהריים מטוסי חיל האוויר תקפו בחלב, בעומק סוריה, בפעם הרביעית כבר למנוע משקופי נשק איראני, והרוסים שם עם חיל האוויר שלהם, עם הצי שלהם. טוב, בהמשך ישיר, צה"ל מפרסם הקלטה מעניינת של קצין ביחידה 504, עוצבת המודיעין האנושי, מה שעושה איומים, זאת אומרת דיבור עם סוכנים, מתקשר לתושב עזה ומנסה להבין ממנו למה יש עדיין משהו כמו 350 אלף עזתים שלא יורדים דרומה על האזור ההומניטרי. הנה. אני באמצע סרטון, די!
רוצה יחד. חברים, אני מתחלט. Кому сколько у тебя есть? У тебя ручек, резина, יש לי הכל. לא, יש לי הכל. אין, לא קיבלתי. אין. שלישי, לא. עזרה ראשונה. הערות, יש קליטה הערות, יש בזבזת, בזבזת, שמחתה יציבית, זה שום. Мама, она просила только это, макашу, что это сейчас. видишь, просто жабот. עמוד חופשי. כיסאות, פלסטיק למקלטים, נתן קצת אין לי. ממש, כל קומה אנחנו שם.
ציוד משרדי יש לי הכל. כאן בנוסף כן. כאמור. הערות פישש, מורידים את מצב המצלמות, ניסה להחליטה את מצלמות, עוד יש לי את הפישש הערות. ציוד משרדי לדבר מודד בנשורה, רסילי כן לא רואה, רסילי את עושה, כן לא, ציוד משרדי בשביל שיש. זהו כל הכסף. למה זה לא פותח? לא פותח, לא יודע, בסדר. Напиши 60, кому 60. Это уже их нет проблем. Дальше что там? Снимать автомат, пиши фонет. Скажи, пиши 60 терапии, значит, напиши на ворот, да, на третьей линочке, Мам, просто мам, где написано кому? 60. Написала? Идешь на третью линичку, нахон? Не больше пяти. Как написано?
60 פלסטיק פלוס אותם אותי לעבוד 2 כיסאות 60 פלסטיק פלוס אז זה היה סרטון לא הגענו. אז יאללה ביי.